אנחנו עכשיו נדבר על הנושא של דבר שהוא מחויב, לא גורם לסבל. אוקיי, מה זה אומר לך? מה אתה רוצה להבין בזה? אני רוצה להבין בזה כמה דברים. כמה דברים? לא מספיק אחד? כמה דברים? לא, דבר אחד, שאתה אומר שמחויב, כי לא יודע, יש שם את כל מיני... הכוונה מחויב שאני מודע אליו, או מחויב שאני לא מודע אליו? אני אסביר לך את הכוונה. לא, אני אסביר לך מה הכוונה מחויב לא גורם לסבל. נניח לדוגמה, הבאת דוגמה ממוות. תגיד לדוגמה שמת לך מישהו. ואתה סובב מזה שהוא מת. אחרי הקבורה נגיד שזה כאילו... איך יכול להיות? מחויב לשהוא מת, סובב מזה שהוא מת. כי היה פעם בחור, קראו לו אליעד. הוא אמר, אם אתה תהיה בטוח שלא יכול להיות אחרת, אתה לא תסבול. עכשיו, בוא ניקח דוגמה ספציפית. בן אדם מת, והמשפחה סובלת מכך שהוא מת. עכשיו, לכאורה, הוא מת. מה אתה סובל? אתה יודע שהוא מת. והוא מת. עכשיו תסתכל. מה? קודם כל, תראה, קודם כל ברמה העקרונית, צריך לבדוק האם אתה סובל מעצם זה שהוא מת, או אתה סובל מדברים אחרים. כגון לדוגמה, מהגעגועים שאתה מתגעגע אליו, מזה שחסר לך ממנו דברים מסוימים. למה? כי תראה, הבן אדם אומר לך, אני לא סובל מעצם זה שהוא מת, כי זה שהוא מת הוא כבר מת, אין מה לעשות. אבל הוא סובל מזה שמתגעגע אליו. תגיד לו, למה אתה סובל? אבל הוא מת, נכון, אבל אולי אני יכול למלא את הגעגוע הזה בצורה אחרת. אני רוצה להגיד... הגעגוע אליו, כאילו, לא מחויב. יפה. כי אם היית בטוח שהוא מת ושאתה חייב להתגעגע, טוב, חייב, זה מה יש. אני רוצה להסביר לך את זה עוד פעם, תקשיב. כדי לסבול ממשהו, אתה צריך לרצות את ההפך שלו. כדי לסבול מכך שחותכים לך את היד, אתה צריך... לרצות, שלך תוכל לך את היד. כדי לסבול משהו, צריך לרצות את ההפך שלו. עכשיו, אם אתה תגיע למצב שאתה חושב מחויב שיחתכו לי את היד, במובן כזה, שאתה אפילו לא יכול לדמיין מצב שבו לא חותכים לך את היד, לא תסבול מכך שחותכים לך את היד, כי לא תוכל להעלות על דעתך אפשרות שונה במצב הקיים. כדי לסבול, אתה צריך להגיע למצב שאתה אפילו לא מסוגל לדמיין מציאות שונה ממה שקורה. רגע, לדמיין אובייקטיבית או סובייקטיבית? סובייקטיבית. מה זה לדמיין? מי מדמיין? אתה מדמיין. סובייקטיבי. לא, רק סובייקטיבי זה משתנה. כדי לא לסבול, אתה צריך להגיע למצב שאתה לא... יכול לדמיין את ההפך. עכשיו, אני אחסוך לך, אין אפשרות לדמיין שאתה לא, אין לך אפשרות שאתה לא יכול לדמיין את ההפך. לא משנה מה קורה לך, אתה תמיד יכול לחשוב על ההפך שלו. ולכן אתה תמיד סובל. זה הכל. אז איך מטפלים בבן אדם? עכשיו, לפעמים בן אדם מאמין, לפעמים בן אדם לא מספיק חכם, והוא מאמין ב-100%, ואם גורמים לו לחשוב, אני אתן לך דוגמה, נגיד, גבר בא אומר שבחורה זרקה אותו והוא רוצה אותה. אם הוא ישתכנע ב-100% שהיא לא רוצה אותו, הוא ישחרר. למה? כי למה הוא כואב לו? כי הוא אומר, אולי תרצה אותי עכשיו. אבל אם מסבירים לו ב-100% שהיא לא יכולה יותר לרצות אותו, אז אוקיי, לא רע לו יותר. יכול להיות שיהיה לו רע, הרע יכול להיות מהספק, אולי היא יכולה בכל זאת לרצות. עכשיו אם בא בן אדם ואומר, תראה, רע לי, אני אומר, זאת אומרת שאתה חושב שהיא יכולה לרצות אותך. אבל למה אתה חושב שהיא יכולה לרצות אותך? נגיד לי, כי. אני אגיד לו, אז לך תבדוק את זה. ואם הוא אומר, כן, בדקתי, עשיתי, בדקתי, זה לא עבד. אני אומר, אוקיי, אז מה אתה חושב? שהיא יכולה לרצות אותך או לא? עכשיו, לא משנה מה האמת. מה האמת? שהיא תמיד יכולה לרצות אותו. האמת היא שהיא תמיד יכולה לרצות אותו. והאמת היא שלא משנה כמה שהוא יגיד שהוא שכח אותה, הוא עדיין זוכר אותה. עוד לפני שהוא הכיר אותו, הוא כבר סבל מזה שהיא לא רוצה אותו. כי אתה תמיד סובל בכל מקרה בפוטנציאל מזה שלא כל הישות רוצות אותך. אלא מה? שבאופן יחסי הוא חושב שהיא לא יכולה לרצות אותו, ואז הוא שוכח אותה. אז איך באמת אתה מטפל בו, נגיד? ואיך באמת אפשר לטפל בו? כלום, או שאני משכנע אותו שזה לא אפשר, או שאני משכנע, ואז במילה הוא לא רוצה את זה, או שאני משכנע אותו שזה אפשר, ואז הוא עושה את זה. מה האמת? האמת האמיתית שכל דבר אפשר. ואתה תמיד תסבול קצת מכך שלא השגת את הדבר.
אם אתה רוצה פתרון, אז אתה צריך ללכת לחשיבה האבסולוטית שבה אין הבדל, ואז ממילא אין שום חיסרון. אבל באופן יחסי, אנשים כשהם בטוחים שמשהו לא אפשרי לפתור, הם לא מנסים לפתור. ואם הם מנסים לפתור, אז אני אומר לו, איך יכול להיות, אבל יהיה ממילא לזה פתרון. ואז או שהוא מחושף את הפתרון, או שהוא נכנע שאין פתרון. אני חושב שיש פתרון תמיד. אבל אני לא אתעקש להגיד לבן אדם יש פתרון. הוא אומר לי משהו, עכשיו אני חושב שיש פתרון, לא משנה מה הבעיה, יש פתרון. הבן שלך מת, אתה רוצה להחזיר אותו, אפשר. מה, איך אפשר, איך אפשר? אוקיי, אתה צודק, נכון, אי אפשר. הוא מת, נכון, תשחרר. זה החיים, הוא מת. הוא מגיד, לא, אני לא מוכן, לא אכפה לי שום מת, אני רוצה להחזיר אותו. אבל אי אפשר. הוא מגיד, לא אכפה לי שאי אפשר, אני רוצה שאפשר. כאילו, מה, השתגעת? אבל הוא מת. אי אפשר להחזיר אותו. תגיד לי, כן, השתגעתי, אני רוצה להחזיר אותו למרות שהוא מת. אוקיי, אפשר לדבר איתך עכשיו. בוא תנסה לחשוב, למה אתה חושב שהוא מת? אני ראיתי אותו, מי אמר, אולי הוא לא מת. מה זה משנה אם הוא מת? ואחרי להיכנס איתו לדברים שנראים לא הגיוניים. אבל זה רק אם הוא מוכן, נשתגע. אבל אם הוא אומר, לא, מה פתאום? טוב, הבנתי, הוא מת. אתה גם לא רצית קודם אותו כל כך, כי אם קודם היית רוצה אותו, אני לא היית אומר הוא מת וזהו, מה זה הוא מת וזהו, אני אחזיר אותו למרות שהוא מת. מה האמת? שכל דבר אפשר לפתור אותו, שאלה אם אתה רוצה. עכשיו, אני לא אכריח את הבן אדם לפתור את הבעיה שלו. אם הוא לא רוצה לפתור את הבעיה, ומספק אותו שהוא באופן יחסי חושב שאין פתרון והוא משחרר, סבבה, סל שלום. אבל אם אגיד, לא מעניין אותי כלום, אני רוצה פתרון למרות שאי אפשר, אני אפתור לך את הבעיה. נגיד שבא בן אדם, ואני אומר לו, תקשיב, תמיד יש חיסרון. זה גם אחד מהתשובות. טוב, תראה, בכל מקרה יש חיסרון, תתקדם קדימה. רוב האנשים מבינים שתמיד יש חיסרון, ומתקדמים קדימה. הוא אומר, מחויב לי שתמיד יש חיסרון, נכנעתי, תמיד יש חיסרון, זה מה יש. תבין, אבל יש בן אדם שהוא אומר, לא אכפת לי תמיד יש חיסרון, אני רוצה פתרון למרות שתמיד יש חיסרון. אבל אם הוא ישכנע אותי שהוא באמת רוצה פתרון, הוא יקבל את הפתרון. בן אדם שסובל ורוצה את הפתרון, הוא לא באמת רוצה את הפתרון. לא, הפתרון לא מספק אותו. לא מספק אותו, זה רק כי הוא חושב שיש פתרון. אם משהו לא מספק אותך, זה רק אתה חושב שאפשר אחרת. אם אתה מבין משהו וזה לא מספק אותך, זה רק אתה חושב שאתה יכול להבין יותר טוב אחרת. יש שם את הדוגמה של כעס? לא, זה אני מדבר בנפרד. זה יכול להיות קשור לזה. הכל קשור. טוב, זה הבנת פחות או יותר את הרעיון? מה הבנת? שאם בן אדם באופן יחסי מבין שזה משוכנע שזה מחויב, אז באמת זה לא יציק לו. בדוגמה ש... האם באמת יש אפשרות שבן אדם יהיה משוכנע ב-100% של משהו מחויב? לא. לא, באופן יחסי כן, באופן מוחלט לא. באופן יחסי, לא, אין אפשרות, כי שום דבר לא מחויב, מה לעשות? ולכן אתה לא יכול... שיהיה משוכנע, שמה? האם יש אפשרות שבן אדם יהיה משוכנע על משהו שב-100% הוא חייב לקרות? לא, כי באופן אבסולוטי שום דבר הוא חייב לקרות. אפילו דבר שמצד השכל, נגיד שרע לך, מזה שאתה מבין שתמיד יהיה לך חיסרון. לכאורה זה מחויב, השכל מבין שתמיד יהיה חיסרון, מחויב. אז אם אני מבין בשכל שתמיד יהיה חיסרון, איך זה שרע לי מזה שתמיד יש לי חיסרון? תשובה, כי בלב שלך יש לך ספק, האם באמת השכל שאומר שתמיד יש חיסרון הוא נכון או לא? מה זאת אומרת? מחויב, זה היגיון פשוט, שתמיד יש חיסרון, כי שוב לא משלם. אבל לא בטוח, כי יש בלב שלך ספק האם השכל צודק או לא. ומהצד שהשכל לא צודק, אז אין חיסרון תמיד. אין שום חיסרון אף פעם. רגע, ואז... ולכן אתה תמשיך לחפש עד שאתה תגיע למוחלט ששם אין שום חיסרון, ואז סיימת לחפש. זה הבנו?